פרק מ"ד. הדבר אשר היה אל ירמיהו, אל כל היהודים היושבים בארץ מצרים, היושבים במגדול ובתחפנחס ובנוף ובארץ פטרוס לאמור. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אתם ראיתם את כל הרעה אשר הבאתי על ירושלים ועל כל ערי יהודה, והנם חורבה היום הזה, ואין בהם יושב. מפני רעתם, אשר עשו להכעיסני, ללכת לקטר, לעבוד לאלוהים אחרים, אשר לא ידעום, המה אתם ואבותיכם. ואשלח עליכם את כל עבדי הנביאים, השכם ושלוח לאמור, אל נא תעשו את דבר התועבה הזאת, אשר שנאתי. ולא שמעו ולא הטו את אוזנם לשוב מרעתם לבלתי קטר לאלוהים אחרים. ותיתח חמתי ואפי, ותבער בערי יהודה ובחוצות ירושלים, ותהיינה לחורבה לשממה כיום הזה. ועתה כה אמר אדוני אלוהי צבאות אלוהי ישראל, למה אתם עושים רעה גדולה אל נפשותיכם? להכרית לכם איש ואישה עולל ויונק מתוך יהודה, לבלתי הותיר לכם שארית? להכעיסני במעשה ידיכם? לקטר לאלוהים אחרים בארץ מצרים, אשר אתם באים לגור שם, למען הכרית לכם, ולמען היותכם לקללה ולחרפה בכל גויי הארץ. השכחתם את רעות אבותיכם, ואת רעות מלכי יהודה, ואת רעות נשיו, ואת רעותיכם, ואת רעות נשיכם, אשר עשו בארץ יהודה ובחוצות ירושלים? לא דוכאו עד היום הזה, ולא יראו, ולא הלכו בתורתי ובחוקותי, אשר נתתי לפניכם ולפני אבותיכם. לכן כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני שם פני בכם לרעה, ולהכרית את כל יהודה. ולקחתי את שארית יהודה, אשר שמו פניהם לבוא ארץ מצרים לגור שם, ותמו חול, בארץ מצרים ייפולו, בחרב ברעב ייתמו, מקטון ועד גדול, בחרב וברעב ימותו, והיו לאלה, לשמה ולקללה ולחרפה. ופקדתי על היושבים בארץ מצרים, כאשר פקדתי על ירושלים, בחרב, ברעב ובדבר. ולא יהיה פליט ושריד לשארית יהודה, הבאים לגור שם בארץ מצרים, ולשוב ארץ יהודה, אשר המה מנשאים את נפשם לשוב לשבת שם, כי לא ישובו כי אם פליטים. ויענו את ירמיהו כל האנשים היודעים כי מקטרות נשיהם לאלוהים אחרים, וכל הנשים העומדות קהל גדול, וכל העם היושבים בארץ מצרים, בפטרוס לאמור. הדבר אשר דיברת אלינו בשם אדוני איננו שומעים אליך, כי עשו נעשה את כל הדבר אשר יצא מפינו לקטר למלאכת השמיים והשכלה נסכים, כאשר עשינו אנחנו ואבותינו מלאכינו ושרינו בערי יהודה ובחוצות ירושלים, ונשבע לחם ונהיה טובים ורעה לא ראינו. ומן אז חדלנו לקטר למלאכת השמיים והשכלה נסכים, חסרנו חול, ובחרב וברעב תמנו.
וכי אנחנו מקטרים למלאכת השמיים ולהסך לנסחים, המבלעדי אנשינו עשינו לה כוונים להעציבה והסך לה נסחים. ויאמר ירמיהו אל כל העם, על הגברים ועל הנשים ועל כל העם העונים אותו דבר לאמור, הלא את הכתר אשר כתרתם בערי יהודה ובחוצות ירושלים, אתם ואבותיכם, מלכיכם ושריכם ועם הארץ, אותם זכר אדוני ותעלה על ליבו. ולא יוכל אדוני עוד לשאת מפני רוע מעלליכם, מפני התועבות אשר עשיתם, ותהי ארצכם לחורבה ולשמה ולקללה מאין יושב כהיום הזה, מפני אשר כתרתם ואשר חטאתם לאדוני, ולא שמעתם בקול אדוני, ובתורתו ובחוקותיו ובעדותיו לא הלכתם, על כן קראת אתכם הרעה הזאת כיום הזה. ויאמר ירמיהו אל כל העם ואל כל הנשים, שמעו דבר אדוני כל יהודה אשר בארץ מצרים. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל לאמור, אתם ונשכם ותדברנה בפיכם ובידיכם מילאתם לאמור, עשו נעשה את נדרנו אשר נדרנו לקטר למלאכת השמיים ולהסך לה נסכים, הקם תקימנה את נדריכם ועשו תעשנה את נדריכם. לכן שמעו דבר אדוני כל יהודה היושבים בארץ מצרים, הנני נשבעתי בשמי הגדול אמר אדוני, אם יהיה עוד שמי נקרא בפי כל איש יהודה, אומר חי אדוני אלוהים בכל ארץ מצרים, הנני שוקד עליהם לרעה ולא לטובה, ותמו כל איש יהודה אשר בארץ מצרים בחרב וברעב עד כלותם, ופליטי חרב ישובון מן ארץ מצרים, ארץ יהודה מתי מספר, וידעו כל שארית יהודה הבאים לארץ מצרים לגור שם. דבר מי יקום ממני ומהם? וזאת לכם האות נאום אדוני, כי פוקד אני עליכם במקום הזה, למען תדעו כי קום יקומו דברי עליכם לרעה. כה אמר אדוני, הנני נותן את פרעה חופרה מלך מצרים ביד אויביו וביד מבקשי נפשו, כאשר נתתי את צדקיהו מלך יהודה ביד נבוכדרצר מלך בבל אויבו ומבקש נפשו.